ושמתי פדות בין עמי ובין עמך, למחר יהיה האות הזה. ויעש אדוני כן, ויבוא הרוב כבד, בית עפרו ובית עבדיו, ובכל ארץ מצרים תשחט הארץ מפני הרוב. ויקרא פרעה אל משה ולאהרון, ויאמר לכו, זבחו לאלוהיכם בארץ. ויאמר משה, לא נכון לעשות כן, כי תועבת מצרים נזבח לאדוני אלוהינו, אין נזבח את תועבת מצרים לעיניהם, ולא יסכלונו. דרך שלושת ימים נלך במדבר, וזבחנו לאדוני אלוהינו כאשר יאמר אלינו. ויאמר פרעה, אנוכי אשלח אתכם, וזבחתם לאדוני אלוהיכם במדבר. רק הרחק לא תרחיקו ללכת, העתירו בעדי. ויאמר משה, הנה אנוכי יוצא מעמך, ועתרתי אל אדוני ושרי הרוב מפרעה, מעבדיו ומעמו מחר. רק על יוסף פרעה התל, לבלתי שלח את העם לזבוח לאדוני. ויצא משה מפרעה ויתר לאדוני. ויעש אדוני כדבר משה, ויעשר הערוב מפרעה מעבדיו ומעמו, לא נשאר אחד. ויכבד פרעה את ליבו גם בפעם הזאת, ולא שילח את העם. ויאמר אדוני אל משה, בוא אל פרעה, ודיברת אליו. כה אמר אדוני אלוהי העברים, שלח את עמי ועבדוני. כי אם מאין אתה לשלח ועודך מחזיק בעם, הנה יד אדוני הויה. במקנך אשר בשדה, בסוסים, בחמורים, בגמלים, בבקר ובצון, דבר כבד מאוד. ויפלא אדוני בין מקנה ישראל ובין מקנה מצרים, ולא ימות מכל לבני ישראל דבר. וישם אדוני מועד למור מחר, יעשה אדוני הדבר הזה בארץ. ויעש אדוני את הדבר הזה ממחרת, ויעמוד כל מקנה מצרים, וממקנה בני ישראל לא מת אחד. וישלח פרעה, והנה לא מת ממקנה ישראל עד אחד. ויכבד לב פרעה, ולא שילח את העם. ויאמר אדוני אל משה ולאהרון, קחו לכם מלוא חופניכם פיח כבשן, וזרקו משה השמיימה לעיני פרעה. והיה לאבק על כל ארץ מצרים, והיה על האדם ועל הבהמה, לשכין פורח אבעבועות בכל ארץ מצרים. ויקחו את פיח הכבשן, ויעמדו לפני פרעה, ויזרוק אותו משה השמיימה. ויהי שכין אבעבועות פורח באדם ובבהמה, ולא יחלו החרטומים לעמוד לפני משה מפני השכין, כי היה השכין בחרטומים ובכל מצרים. ויחזק אדוני את לב פרעה, ולא שמע עליהם כאשר